הרב, שאלה קטנה לגבי שם השם המפורש. הרבה פעמים כשאני שומע חברים אומרים שם מפורש, אני מיד מתקן, ככה בעדינות, ואומר שאתה עושה אלוקים. ו... מה הסיבה שלא כדאי להגיד את שם השם המפורש? אך, הדיברה השלישית בעשרת הדיברות, לא תישא לא השם השם אלוקיך לשווא. והביטוי שם מאוד חריף. ברגע שאתה אומר את שם השם, זה ביטוי של זלזול מסוים. כשאתה יודע שאתה נזהר מלומר... זה ביטוי כבוד. Mm -hmm. ככל שאתה נזהר, אתה אומר אותו בפסוק שלם, אתה נזהר מלאומרו, יש לזה משמעות. אם אתה אומר אותו בצורה שגרתית, אז זה הורדה בכבוד.